עדיין 16 דקות לפני השעה 7, איתנו עכשיו יוחנן פלסנר, נשיא המכון הישראלי לדמוקרטיה, בעבר חבר כנסת, חבר ועדת החוץ והביטחון. בוקר טוב לך. בוקר טוב, אריה. הפגנות בעד סמל עזריה ונגד הרשעתו בהריגה, הן פגיעה בדמוקרטיה? תראה, מותר להפגין, ואני לא חושב שצריך לצאת נגד חופש הביטוי, ודאי, אבל קריאות להסתה, קריאות לפגיעה בשופטים, איומים על שופטים, פוסטים אישיים נגד שופטים ונגד טובים, זה ודאי לא יכול להיות חלק ממערכת דמוקרטית, שאחד אבני הבניין היסודיים בה לשמירה על שלטון החוק, על מוסדות אכיפת החוק, על מוסדות השפיטה, על העצמאות שלהם, לא להטיל עליהם אימה, ואת הדברים האלה כן צריך לעצור. זו עניין הביקורת לגיטימית, אתה אומר, על שפיטה או על הרשאה שלא מקובלת על רוב אזרחי המדינה, כנראה לפי הסקרים. אני לא הייתי ממהר להגיד שזה לא מקובל, אנחנו רואים הרבה פעמים שיש גל ראשון, ובהחלט אפשר להבין את הרגשות הבסיסיים של הזדהות עם חייל שנשלח על ידינו מצד אחד, ובסופו של דבר חיסל מחבל. אז הרבה אנשים לא מתעמקים דווקא במשמעויות החוקתיות ומזדהים עם החייל, אבל ברור כשאנחנו לוקחים צעד לאחור, אני חושב שאנחנו רואים את זה ביחס להרבה מאוד סוגיות, אנשים מבינים שהם רוצים לחיות במדינה שבה הצבא עובד לפי כללים, והחיילים שמקבלים מאיתנו נשק כדי להגן עלינו, משתמשים בנשק הזה לפי כללים מאוד ברורים, כי זה בעצם מה שמבדיל בינינו ובין דאעש או ארגוני טרור אחרים, שבה כל אחד לוקח נשק ועושה איתו מה שהוא רוצה, ומבחינתנו זה מקור של עוצמה, מקור של גאווה, ולכן אני לא הייתי ממהר לשפוט ולחרוץ דין על הציבור הישראלי שלכאורה מעדיף לחיות במציאות של כנופיות ולא במציאות של צבא שפועל באופן מסודר. זה הביטוי שהשתמש בו שר הביטחון לשעבר משה בוגי יעלון. השאלה, מה עם התביעה מרמטכ"ל צה"ל שייתן גיבוי לחיילים שלו שנמצאים במצבים מסובכים, נאמר, בשטחים? תראה, התביעה לתת גיבוי, אי אפשר מצד אחד, ברור שצריך לתת גיבוי לחיילים, אבל אם המשמעות של גיבוי זה לתת גיבוי גורף לכל מי שנושא נשק, בכל סיטואציה, בכל מצב, אז אין פה צבא. בני ה-18 שמקבלים נשק, גם אני הייתי במצב הזה, מאות אלפי או מיליוני ישראלים אחרים היו במצב הזה, אנחנו בוחרים את הטובים ביותר, את האחראים ביותר, את האנשים שמסוגלים לקבל את האחריות הזאת, ועם הנשק באחריות, אי אפשר לעשות איתו כל דבר, ולא נותנים גיבוי גורף, אלא בצבא יש משמעת, יש כללים, ואני חושב שאי אפשר להתלונן על זיהום התהליך, ובאותה מידה, במקביל כבר לבוא עם תביעות שהן בעצם מהוות זיהום של התהליך, כי נכנסים, אם באים בדרישות לצבא, ואומרים צריך לעשות ככה ואחרת, זה הרי זה סוג של צביעות. מכיוון שהיית גם חייל קרבי בעברך, יוחנן פלסנר, לא הייתה שום סיבה, לא היה צריך לחקור את המפקדים שלא שלטו בזירה? ראינו שהפיקוד הוא עבר שם לאזרחים, למתנחלים, שקראו לפגוע במחבל, לחסל אותו, להרוג אותו וכו' וכו'. תראה, אני נגד משפטיזציה של כל מה שקורה בתהליך המבצעי. בסך הכל, אנחנו מעדיפים לפתור סוגיות ואתגרים במישור הפיקודי. אם, וודאי, אני גם צפיתי בתחקיר שאתה מדבר עליו, ודאי צריך לבדוק את הממשק בין הצבא לבין המתיישבים, צריך לבטא תחקיר פיקודי ולראות איפה מתחילה ונגמרת האחריות של המפקדים, ואנחנו לא צריכים למהר להגיע למצב שלכל לוחם או לכל קצין קרבי יש עורך דין, אבל יש מקרים, וכאן אני חושב צריך ללכת לשאלה העקרונית, יש מקרים שהם מעבר לשאלות פיקודיות, כמו הסוגיה הזאת, שבהם באופן מובהק, וזה עולה עכשיו מהכרעת הדין, כבר אין ויכוח על העובדות, באופן מובהק, יש סיטואציה שבה מחסלים אדם, גם אם הוא מחבל, גם אם הוא בן מוות, גם אם לב רותח, ואנחנו חושבים שמגיע לו למות, אבל מחסלים אדם בלי שום הצדקה מבצעית. ובמקרים האלה צריך להפעיל את הכלים המשפטיים של המערכת הצבאית, זה קיים בצבא שלנו, זה קיים בצבאות אחרים. גם אני דרך אגב, כשהייתי לוחם באינטיפאדה הראשונה, תפסנו לא מעט מחבלים, והיינו גאים בזה שהיינו עושים את זה לפי ההוראות. הנחו אותנו,
רק במקרה של סכנת חיים לפגוע, ואחרת היינו עושים את זה בלי לפגוע. אנשים הללו גם היה להם ערך מודיעיני אחר כך. יש גאווה וזה מקור של עוצמה גם לפעול לפי ערכי צה"ל. אני חושב, אריה, חשוב להדגיש את את העניין העקרוני, כי אי אפשר, הסוגיה היא לא אלאור עזריה ולא גורלו, שאני לא חושב שיש מישהו שהוא, אני חושב שרבים יש להם גם, הם בצדק, אמפתיה למצב שהוא נקלע אליו. אני חושב שהשאלה העקרונית היא הדבקות שלנו כחברה ברוח צה"ל, בערכי צה"ל, שכוללים מערכת של כללים שהם גם מאפשרים לנו לחתור להכרעה במלחמה, אבל הם גם לשמור על האנושיות שלנו. וכאן הנתונים שלנו במכון הישראלי לדמוקרטיה מראים שיש מתחילה להיות אי הלימה בין מערכת הערכים שעל פי הצבא מחנך ומה שבציבור הרחב רבים מאמינים, במיוחד רבים מהצעירים שלנו. ועל כך אמר בית הדין הצבאי את דברו. אני רוצה להודות לך, יוחנן פלסנר, נשיא המכון הישראלי לדמוקרטיה. בוקר טוב לך, שבוע טוב.